דרך העברת המסר לעולם. איך מעבירים סיפור בצורה מעניינת? אז יש לכם מסר לעולם. מצוין! כעת תצטרכו להבין כיצד לכתוב את הסיפור שלכם בצורה מעניינת בכדי שלא ישתעממו מכך. איך עושים את זה? אני לא אכנס כעת לפרטים דקדקניים לגבי זה, אבל אפשר לומר שצריך להתרכז בסרטונים ולחלק אותם לשלושה מקבצים. התחלה, אמצע וסוף. כאשר בהתחלה תדברו על מה שהולך להיות בסרטון, באמצע תדברו על עיקר הרעיון שעומד מאחורי הסרטון עצמו, ובסוף תוכלו לסכם ולהעביר עוד מידע כמו מתי יהיה הסרטון הבא שלכם, וכל מיני חדשות נוספות שיעניינו את קהל הצופים שלכם.